מה קורה חברים? כאן וואי סטרייפינג, והיום אני בסרטון של קלאש רויאל. אז כן, אני יודע, אמרתי שאני לא יעלה את זה וכל מיני כאלה, אבל מה לעשות, התחרטתי, אז לצערי אתם לא תוכלו להצטרף לקלן, כי זה לא אני בוחר. יש לנו 4 בארנה פאקינג 7, ארנה 6, מינימום ארנה 5, ואני מקום אחרון, אבל התחלתי שואו אם אני לא טועה, כן, והייתי בארנה 4 שאני לבל 3. אז כן, בואו נתחיל לתקוף. יש לי חרא של הרכב, אין לי הרכב יותר טוב לעשות, יש לי או גריידר אבל לבל 1, אז אין לי יותר מדי מה לעשות עם זה. אוקיי, נשים וויץ' מאחורה וג'יינט קצת יותר מקדימה. או פאק, אנחנו בבעיה. פאק, גם מיני פק עדיין לא רוצה. ורייג' what the fuck, הוא הורץ לי בית בקלות. אוקיי, אמן שיהרגו את המיני פקה הזאתי, כי אני כבר בבעיה, אבל אני יכול להוריד לו את הבית הגדול. יש מצב אני מוריד לו. עוד שנייה. איי. נחסוך לפרינס ואנחנו מסודרים. אבל לא בעיה. פאק, בלון, די, הלך עליי, הפסדתי. אם הוא יגן, הפסדתי. ניצחתי, ג'י. כן, מתקפה ראשונה כבר. זה היה מהיר. 30 גביעים, כמה גביעים? 1146. ננסה להשיג קראון צ'סט של ארנה 4. זה יכול להיות טוב, יכול להיות שלא. עכשיו אני לבל 4. יאללה. אנחנו בקלן. יש לי תחושה שהוא ישראלי כי הוא בקלן שקוראים לו ביבי. אז לא, נשים עם הוויץ', נשים גובלינס. אוקיי, עשה לי החלטה טובה שבאמת הורגת. אבל שימו לב את הגובלינים שלי שהם קצת מזיזים לה, אבל קצת זה לא מספיק. אבל הפיירבול איכשהו הרג את הוויץ', יש לי וויץ' לבל 2, אין לי מושג איך. בקראון צ'סט קיבלתי גם גריידר וגם וויץ', שיפור לוויץ'. וואו, הוולקרי הזאת עושה המון דמג'. עוד שהיא מרביצה קצת, יש לה, אבל היא מפוצצת בחיים. היא מורידה קצת, אבל היא מפוצצת. בואו ננסה עם ג'יינט. נראה לי יכול להיות שילוב מגניב. כי אי אפשר לעצור כמעט המכות של הפרינס. ננסה לשלב את זה עם וויץ' וניצחנו גם את המשחק הזה. ג'י. פותחים קראון ונראה מה יצא. נראה לי לפחות, לא. קצת מיהרתי, אבל נראה לי שנפתח קראון. אני לא בטוח. וואו, הורדנו לו מלא דמג' לטאונל הגדול. אוקיי, ננסה לעשות משהו. ננסה לעשות את זה פוש, ככה. ופרינס, ונראה מה יצא מזה. אקסבו זה חרא דבר, כי זה 4 שניות להתאים, ואתם יכולים לראות שכבר הרסתי לו את האקסבו לפני שהוא התחיל לתקוף, כאילו הוא התקף קצת, אבל לא משנה. פרינס, ניצחתי את המשחק הזה, כן חברים, קראון צ'סט. אוקיי, לא,
פאק, הוא שם לי וולקרי, ואמרתי לכם שוולקרי זה מהדברים הכי מניאקים במשחק. לא אמרתי את זה, אבל לדעתי וולקרי זה מהדברים הכי מניאקים במשחק. כל אחד יש את הדעה שלו. זו הדעה שלי. אוקיי. זה נשק מאוד מניאק, כי הוא מפוצץ בחיים, ואותי זה מטריף, אני לא יודע מה איתכם. בום. באמת שזה מטריף. אוקיי. 10 שניות, קראון, צ'סט. יפה יפה. זה לא פרינס, שירביץ לי לפרינס. לא צריך. וקראון צ'סט. 32 גביעים. יאללה, נפתח את אוי, שיט. לא, שמתי לב. פאק. טוב. עקפתי מישהו בקלן? כן. דארק וולף. איזה שם זה? טוב, אני חושב שכבר במבט הראשון הוא די נוב, אבל אם הוא ב-1179 גביעים, יחסית לרמה שלי הוא כנראה לא יהיה נוב, נראה. מיני פקה, אבל אני אשים לו מוסקיטר ששוחטת לו את המיני פקה או שלא. ראיתי, פאק, ג'יינט סקלטון, באמת שאני שונא את זה. טוב, אני שונא את רוב הנשקים במשחק שמזיקים לי לבית. אין לי פאקינג וולקרי וזה מטריף. טוב, נשים על פיירבול, מה לעשות, הג'יינט סקלטון יוריד כמה שהוא יוריד. אי אפשר להתנגד, הוא נשק מאוד חייתי. הפצצה שלו זה מה שטוב בו. הוא הוריד לי 800 חיים. והנה הרס לי בית. לא רוצה, זה ג'יינט סקלטון. אני רוצה לעצור אותו פעם אחרת שיהיה לי... טוב, נשמור את וויץ' כי אני רוצה... או, פאק, על ג'יינט. יש, הוא הולך לי על הפרינס, לא, על ג'יינט, וזה מטורף לגמרי על ג'יינט, כי הוא שוחט ג'יינט בשנייה אינפרנו, אבל פרינס הוא לא שוחט. כי הפרינס הוריד לו את הבית הראשון. וויץ'. אוקיי, ככה. שמתי וויץ', אבל לא ראיתי שהוא שם ג'יינט סקלטון, אז זה, אבל בסוף הוא כן שם לי. שים את הפיירבול, שאולי הוא הוריד את הג'יינט סקלטון. הוריד את הג'יינט סקלטון, נראה לי הוא פוגע לי בבית. כן. די. בומבר. לפחות יש קראון. שזה די יפה. כאילו זה לא יפה, זה פשוט שסוף סוף אני יכול לקבל אולי משהו טוב. וארצ'רס, תעשו את העבודה, תעשו לי טובה. הוא ניצח. יש לי תחושה שהוא מנצח. זה לא רק תחושה, והנה הוא שם לי ג'יינט סקלטון. אבל הוויש נראה לי תטפל בו די יפה. אוי פאק, הוא הולך לי על הג'יינט וכל הפוש שלי נהרס. או שלא, האם זה יקרה? לא, הוא הלך על ה... יאללה, הפסדתי. לפחות קראון. אמן, אני מתפלאת, אתם לא מבינים כמה. אוקיי. שרנה 4, 1, לא מעניין. מיני פקה סוף סוף. או גריידר, יש. חרה. או סוף סוף. מיני פקה, אני לא יכול להשתמש בך כי את חרה של דבר. בוא נראה כמה היא מורידה עכשיו. 325 זה די יפה. אני אשים אותה. נראה לי במקום הארצ'רס. לא, הדק שלי יעלה יותר מדי.
לא משנה. אז כן חברים, זה היה הפרק להיום. אם אהבתם, תנו בלייק ובסאב. יהיו עוד סרטונים של קלאש רויאל, לא רק ממני, גם מיובל, והוא כבר ארנה 6, הוא שיחק, הוא התחיל לפניי. תסתכלו, זה יובל. זה הרכב שלו. כן, אז הוא גם יצלם רק בארנות יותר גבוהות, נעשה אתגרים וכל מיני דברים כאלה בקלאש רויאל, כמו מלא וויץ' או פרינס, כאלה דברים. מקווה שנהנתם, אני הייתי גיא, ויאללה ביי, איזה מתחרז.